ויצא מעם פרעה בכור יף. משה רבנו יוצא בכור יף, כור יף זה כעס. אומר רש"י שהכור יף מתייחס לאל תוסיף לראות פניי. פרעה אומר לו, אני לא רוצה לראות לך יותר. ומשה, כתוב, ויצא בכור יף. אומר הדברי דוד דבר נפלא, נפלא, נפלא. אומר שמשה רבנו הרגיש את הצורך לכעוס, אבל בגלל שאין השכינה שורה כשיש כעס, אז משה כבש את כעסו כשהוא היה לפני פרעה, כדי שהשכינה תישאר איתו, והוא שחרר מה שנקרא את הכעס, רק כשהוא יצא, ויצא מעם פרעה בכור יף, רק כשהוא יצא, הוא כעס על מה שהיה לפני כן. אבל לפני כן הוא כבש כעסו, נלמד לכבוש את כעסנו, לדעת, כדי שהשכינה תשרה בינינו, שלכולנו יהיה שבת שלום ומבורך.